המלך! אני זוכר עוד שמות גלעדי הופיע שם, אתה ניהלת צביאלי, לא צביאלי לידך! תבדה לך עם הרוקד. משה יקרי, אני רוצה לומר לך עכשיו בקרב לב, מעומק הלב. יש לנו הרבה מן המשותף. הרבה. אתה היית מנהל תנועה ודרכים. גם אני ניהלתי את התנועה שנים רבות בדרכים שונות ומשונות, והיא אף פעם לא רצה לי הדרך. ומעולם, לא אתה ולא אני, קראנו על דרך, בכל דרך. זקופי קומה, ממורקים, אסתטים לילה לילה. בפרלמנטים שלי תמיד נהגתי להתלבש בקפידה כהלכה. ואתה, בארבעת הפרלמנטים שלך, יגידו, וגם בגיל 90 יעידו, ויקראו לך ברוב פייר להלן משה הדוגמן. שרמנטי ואלגנטי, מלא חוכמת חיים וחוש הומור, ולרגע הזדמנות לא תחמיץ לספר איזה ויץ. תמיד אוי טיפץ. ושתדע לך, אני אהבתי גם להסתפר אצל ג'ורג' בקריית ים. אצלו זה היה סיפור אחר. איזו יד, סיפור מיוחס. אמרתי לתשובה שאם הוא רוצה תספורת מוצלחת, שיגש לעוזר של ג'ורג'. ואם מדובר, משה, ביופי, let's face it, שנינו אוהבים שאין המלך. וזה לא חד, זה לא חד. Sie versteht Jiddisch? Das ist nicht für den Insel. זה ברישיון פה? בתור נשיא אני צריך לדעת למי אני נותן את הדוקיומנט. משה היקר, שנינו אוהבים מוסיקה, ולכל אחד מאיתנו יש ניגון משלו. כמו בשירת העשבים של רב נחמן מברסלב. ניגון משלו. ניגוני חייך מרנינים. יעידו, רעייתך אסתר, ילדיך נמרוד ודליה, כלתך דרורית וחתנך עודד, נכדיך דסי וירדן, רוני, בן ושיר, ואוטוטו יעיד ברון הנין הראשון. ככתוב, רוני ושמחי בת ציון. כן, אני בא. גם אחיותיך, שרה וציפורה, איתך בניגוני חייך, ברינונך. ונזכיר את אושר ויוינה, זכרם לברכה. וניבדל לחיים ארוכים, ואני אומר לך עוד משותף. אני שמעון בן יצחק. אתה משה בן יעקב, הבן של גולדה. גם אני הייתי הרבה שנים הבן של גולדה. ביום הולדתך, משה, בואי שלה. Thank you. הרי אני מאחל לך ביום הולדתך במלאת לך 3/4 מתוחלת חיי משה. הרי אני מאחל לך שתזכה כמוהו ל120. יש לי תחושה איתנה שאתה לוקח עוד 30 בעליך. כמו שאתה נראה, אופנס גזוקת. ושנינו יודעים בלב הפנימה, כל הצעירים הצוחקים והרוננים כאן, לכולם אני מאחל גם עד 120,
אבל שנינו יודעים בלבב פנימה, משה. כשכל האורחים המכובדים, מקטון ועד גדול, יגיעו ל-120 בעזרת השם, יגיעו ל-120, אני ואתה, משה, עוד נהיה פה הרבה שנים אחריהם. מזל טוב גדול למשה הכל יכול. Wir sein gesund und stark bis 120 Jahre. Agit Mazel טוב, תבורך, שלך, נשיא המדינה, שמעון פרס. חג שמח, ואנחנו עוד ימים.